وسابقا أبلغنا الوسطاء وأبلغنا الجميع، نحن مستعدون أن ندخل في صفقة شاملة. חמאס כבר מדברת על הפסקת אש קבועה. אחת המטרות שלה תהיה עצירת המתקפה הקרקעית על חאן יונס שבדרום הרצועה. אנחנו מתמנים מאסחאב אל-קראר אן מדד מדד אל-תהדה לאנו אתה זי מא אתה שייף אל-נאס ואל-דוניה בתשתי עלינה. תושבי העיר מקווים שחמאס תצליח לעצור את הטנקים של צהל בטרם יהיה מאוחר מדי. الوضع عندنا في خان يونس كارثي، الناس زي ما انت شايف لها 3 ايام على الدور عشان كيس طحين. تشوي ازور نسمخين على السيو الخيصوني اللي بيجي بشائرات مرفيخ وبنخلص دور الطحين بنروح برضه دور على ترومبات الغاز. خان يونس يموز الكوخ של سنوار سهل نزلت يميا لخيما ادكو كده لاشميد با شوره اروكه של تشتيوت ايرور סימני הארס ניכרים היטב בעיר השנייה בגודלה ברצועה. גם תנאי הדיור, כמו שאתם רואים, לא משהו. אפילו פרברי חאן יונס צפון שילמו את המחיר על ההתבצרות של חטיבת חאן יונס בקרב האוכלוסייה. ג'מאעה פי בלדת עבסאן, שייפין גדיש חג'ם אל-דמאר כמה בית חנון דומר. אם יתחיל צהל לפעול קרקעית, תהפוך עיר הולדתו של סינואר ליעד הבא. בינתיים הוא מוצא זמן לבקר את החטופים באחת המנהרות שהכין לעצמו. אנה יחיא סינואר קד אלתקע בעדד מן אלמוחתג'זין פי אחד אלאנפאק. סינואר נולד בחאן יונס, ייתכן שבה ימצא גם את מותו. ולעל מן תוואפוקת אלקדר ان يكون ثله من اقمار هذه المعركه الشهداء كما اצל اسد بسوريا على خطيبات خان يونس الدروميت مفقد اخيف של סינואר محمد גם هو מצא זמן לפגוש בחטופים. מדובר בחטיבה חזקה שבנויה משישה גדודים ומכוחות עילית. החטיבה כוללת כוחות נונטט, רחפנים וטילים מטווח רחוק. לידה פועלת חטיבת רפיח שלרשותה עוד חמישה גדודים. לאלו מצטרפים יחידות סייבר, מערבים וכלי טייס בלתי מאוישים. לחטיבות הדרום גם מערך מנהרות, באחת מהן כנראה מסתתר כעת סינואר. חטיבת חאן יונס עומדת עכשיו בפני משימת חייה, והיא תנסה להגן על סינואר שהולך ונדחק דרומה. עוד אתגר ממתין לצהל בחאן יונס, בית החולים נאסר, מתחם רפואי גדול שעלול להפוך לשיפה 2. צהל כבר פגע במבנים שבקרבתו. בסביבת בית החולים מצאו עשרות אלפי עקורים מקלט, כאשר חבילות סיוע זורמות לשם כל הזמן. עשרות רבות של פצועים הגיעו לשם, אפילו משיפה. אלו מצטרפים למאות שכבר מאושפזים בבית החולים נאסר, וגם לאלפי בני משפחות. חאן יונס ורפיח הפכו לעיר מקלט ענקית. מאות אלפים מצאו שם מחסה בבתי הספר ובמאהלים. לא רק צהל, אלא גם גנרל חורף הולך ומתקרב. בינתיים זמן הודנה. אבל אם וכאשר ישלוט צהל בו בזמן, בחאן יונס בדרום ובעזה בצפון, עשויה סוף סוף עזה של החמאס להישבר.